טוב, את הסדרה הזאת שקראנו לה 70 השאלות הקשות ביותר ביהדות, התחלנו לפי סדר מסוים, דיברנו קצת על הבריאה, על אבולוציה, על גיל העולם, דינוזרים וכדומה, הגענו לנשמה, ובאחת ההרצאות דיברנו קצת על חלקי הנשמה, למרות שלמעשה הם מילים נרדפות, נפש, רוח, נשמה, הסברנו שלמעשה ישנו הבדל משמעותי בין הרבדים השונים שבנשמה, אבל היום, בכדי שיהיה לנו יותר קל להסביר את הצד הרוחני שבאדם, אנחנו בדרך כלל נוקבים בשם נשמה, כחלק הרי, או בנפש הבהמית, אבל לא מדברים על נפש, רוח ונשמה. וגם ראינו סרט מוות קליני, או חיים לאחר המוות, שקצת דיבר על מהות הנשמה, ובהמשך ניתחנו את זה יותר בהרחבה, יותר לעומק, והיום נדבר קצת יותר על הפעילות של הנשמה, מה היא באמת עושה, מה התפקיד שלה, מה תכלית הנשמה, ולקראת הסוף, שאלה חשובה מאוד, זה חלק מהשאלה של תכלית הנשמה, איך אדם יכול לדעת בשביל מה הוא בא לעולם הזה, מה התפקיד שלו. בכל זאת, מה הוא רוצה מאיתנו? נכון שיש הוראות יצרן, ואנחנו קוראים לזה תורה, אבל בכל זאת האדם נמשך לכל מיני כיוונים, יש הרבה דברים מעניינים בעולם הזה. אז איך אדם יכול לדעת, במיוחד יהודי שיש לו כל כך הרבה אחריות, בסך הכל 70, 80, 90 שנה להספיק הכל, מה הוא צריך להיות? גם בעל טוב, גם אבא טוב, נכון? חבר טוב, יהודי טוב, נכון? אז איך עושים את הכל? ואני רוצה כבר להכין אתכם שבעזרת השם בשבועות הבאים אנחנו כבר נכנסים לנושאים באמת מרתקים, כולם נושאים חשובים ומעניינים, אבל זה אולי יעניין אתכם, וזה הנושא של מזלות והנושא של הבחירה החופשית, מה זה מזל, מה זה אסטרולוגיה בדיוק, איך אנחנו יודעים שהיהדות מאמינה בדברים האלה, האם באמת יש לזה השפעה, איך זה מעצב את גורל האדם, גלגולי נשמות, נושאים מעניינים מאוד. שוב, זה לפי סדר מסוים, אז זה ההמשך הטבעי של הדברים. אבל היום נדבר קצת על הפונקציה של הנשמה. אלה שהיו בשבועות האחרונים, מה ראינו, מה הבנו? שהאני האמיתי זה לא הגוף. זה דבר שקוראים לנשמה. קברנית הספינה היא זאת שמנהלת את הגוף. הגוף סך הכל זה לבוש, בכדי לפעול בעולם העשייה, אנחנו קוראים לזה עולם העשייה, אנחנו עושים פה מעשים. יש כאלה שעושים גם שטויות, אבל זה הכל פיזי, נכון? בכדי לפעול בעולם הזה, אז צריך גוף. וזה מעניין מאוד, מעניין מאוד, כי אם נסתכל על הגוף, אז אולי מתוך הגוף נראה הוכחה שהגוף זה לא האדם. כי מה זה הגוף של האדם? הוא הנחות ביותר מכל הבריות. איזה תלות, מאז שהוא תינוק, חיתולים וכדומה, וגם כשהוא גודל בזיעת אפיך תאכל לחם, כמה הוא עובד קשה מאוד, חוץ מאלה שלא עובדים, יושבים בבית כל הזמן, אבל אדם נורמלי עובד קשה בשביל להביא אוכל. מה הוא צריך? הוא גם צריך לבוש. מה, ראיתם פעם זברה מחפשת להתלבש? יש לה חיים קלים מאוד, נכון? אז צרכיו מרובים, יש גם עניין של חברה, אהבה הוא רוצה, יש המון דברים שהאדם זקוק להם. אז למעשה גוף האדם נחות מכל הבריות, אז לכאורה זה לא האדם, זה אדם מסכן. וזה מה שדוד המלך אומר לנו, יש קטע מעניין מאוד בפרק ח' בתהילים, אם נסתכל על האדם, על גוף האדם, מה אנוש כתזכרנו? מי זה האדם? בן אדם כתפקדנו. מה זה האדם בכלל? מי הוא? הוא מתכוון על גוף האדם. אבל אם נדבר על הנשמה, אז בהמשך אומר הפסוק הבא, ותחסרהו מעט מאלוהים וכבוד והדר תעתרהו. מעט מאלוהים הוא כמעט, לא כמעט, כביכול כמו אלוקים, אבל יש בו חלק אלוק הממה, יש בו את הנשמה, יש לו בחירה חופשית. אז לכן ותחסרהו מעט מאלוהים וכבוד והדר תעתרהו, ומכיוון שכך שיש לו נשמה, אז תמשילהו במעשה ידיך, כל שטה תחת רגליו. לומר שהוא בכל זאת קיבל שלטון, יש לו מעמד חשוב מאוד, כפי שחזל קוראים לו נזר הבריאה, הכי חשוב מהכל, והוא נברא בסוף.
אז למעשה בתכונות הרוחניות שיש בו הוא יחידי בעולם. אין שום בריאה בעולם הזה שיש לה בחירה חופשית. ואנחנו בעזרת השם נדבר מה זה בחירה חופשית, אבל קצת ניגע בזה היום. ומכיוון שהאדם הוא מיוחד, אז כתוב בפרקי אבות שחיבה יתרה נודעת לו. חיבה יתרה נודעת לו, זאת אומרת שהתורה מגלה לו שהוא מיוחד. כשהיא מתארת לנו בספר בראשית, איך הוא נברא? ייצור כפיו של מורה עולם, ייצור כפיו של הקדוש ברוך הוא, איך הוא ברא אותו ויפח בפיו נשמת חיים. התורה מעריכה קצת בפרטים איך נברא האדם, למה חיבה יתרה נודעת לו שהוא מיוחד, הוא לא כמו כל אחד, הוא לא ג'וק, הוא לא סתם חיה. יש כאלה שמתנהגים כחיות, נכון, אבל לא סתם, אדם זה משהו מיוחד. אבל הפלא הגדול, מה בינתיים אנחנו רואים שיש פה פלא גדול? טוב, נגיד שהוא נשמה, אבל הפלא הגדול זה איך נשמה כזאת מתחברת לתוך גוף פיזי, והיא, הקדוש ברוך הוא ביפח בפיו מכניס את הרוח, מה? ולא סוגר את הבלון, וזה נשאר בפנים, הרוח יוצא מהבלון. איך זה שהוא נשאר בפנים? גם מתחבר וגם נשאר עד יום מותו. אז על הפלא הזה אנחנו אומרים שיוצאים מהשירותים ברכה מיוחדת מאוד, שהיא דרך אגב סגולה לאריכות ימים, לבריאות, לברכת אשר יצר. ואיך אנחנו מסיימים את הברכה? כי הוא הרופא כל בשר, הוא מפליא לעשות, נכון? זה פלא גדול מאוד, מלא חורים בגוף הזה, והגוף שומר על הנשמה. זה פלא. עכשיו, למרות שאנחנו לא רואים את הנשמה, ואין, יש כאלה שהיו באמת רוצים לראות את הנשמה, דבר שבלתי אפשרי, לא רואים את הכל, לא ניתן לראות כל דבר, גם חשמל לא רואים, רק את התוצאות של החשמל רואים. תנסו להכניס את היד, את האצבע בשקע, נכון? אז את הנשמה גם אי אפשר לראות, אבל היא מביעה את עצמה. איך הנשמה מביעה את עצמה? אז קודם כל, מי שואף? הגוף לא שואף. השאיפות, הנשמה שואפת, יש לה שאיפות, זה דבר ראשון. למה היא שואפת? מטבעה הנשמה שואפת למוסר, למוסריות. חלק אלוק הממעל, יש בה תכונות אלוקיות, מה שנקרא באנגלית divinity. יש לה משהו divine, משהו אלוקי. כשגר צדק מתגייר, לא בגלל שהוא רוצה green card וכדומה לשטויות, רוצה או מתאהב באיזה יהודייה או ביהודי, נכון, אם זאת גויה, כי ייתכן שיש בו הרבה אלוקיות בנשמה. ואני לא יודע אם נכנסנו לזה פעם, אבל אני אכנס לזה, איך זה שהם נמשכים, יש כאלה שנמשכים יותר ויש כאלה שפחות, מה מושך אותם, אולי נגיע לזה. אני דרך אגב, אני מדבר על זה, יש לי קלטת מיוחדת על מדוע ליהודי אסור להתחתן עם גויה, מה שאת קיבלת, ושם אני מסביר, וזאת השם נגיע לשאלה הזאת בהמשך, אם יש לכם סבנות, זאת השם בעוד שנה וחצי ייתכן קודם. מה? באנגלית, כן, נגיע לזאת השם, ושם אני מסביר מדוע יש כאלה שנמשכים לאלוקות. יתרו, פרשת יתרו, לא מזמן קראנו פרשת יתרו, יתרו השתכנע, לא יהודי בכלל, יש כאלה שהם יהודים והם עוד לא משוכנעים שיש אלוקים, והנה גוי השתכנע. כומר, בדק את הכל, אומר, אני בדקתי את כולם, את זה ואת זה ואת זה, הגעתי למסקנה, גדול הוא מכל האלוהים. מעניין, גוי הגיע למסקנה, ולא רק יתרו, ישנם גרים נוספים שמגיעים למסקנה, בכל דור ודור ישנם גויים כאלה, בין אם זה בדנמרק, בשוודיה, בכל העולם רוצים להצטרף לעם היהודי. ותדעו לכם שפעם להתגייר, להיות יהודי, זה היה כרוך גם בסכנות. סיפור אף לבפה, לסיפור שאני ממש ממש כדאי לקרוא, אם אתם משיגים פעם ספר על הגר פוטוצקי, שמעתם עליו? בין הגרים המפורסמים ביותר ביהדות, יש לנו סך הכל כמה גרים מפורסמים, רות המואביה, שמעתם, אונקלוס הגר שתרגם את החומש לארמית, לשפה המדוברת אז, ויש אחד שלא מזמן, לפני 200 שנה, קצת יותר מ-200 שנה, בפולין, קראו לו פוטוצקי. כן? הוא היה בן של כמרים, וגם של, הוא היה שייך למלוכה, ובסוף שרפו אותו. גרף, שרפו אותו בסוף, זאת אומרת, הוא ברח, תפסו אותו, הציעו לו שוב לחזור לכנסייה, לא רצה, יש לו. זה סיפור ממש מעניין מאוד.
איך, מדוע, בכל זאת, למרות, רצה להיות יהודי. אולי בזדמנות את השם, אבל זה ממש מעניין, סיפור מעניין מאוד. וישנם כאלה, קוראים להם גרי צדק, צדק, קוראים להם אמיתיים, no monkey business. אז הנשמה הזאת, שיש בכל אחד, גם גויים, יש להם דרגה מסוימת, הזמנו דרגה אחרת, אבל דרגה של נשמה שואפת למוסר. בנשמה יש מה שקוראים דעת, לא בגוף, הגוף הפיזי. יש נכון, יש פה חומר אפור, ג'לי, קוראים לזה מוח, אבל זה רק, זה מה שאולי, בו נמצאים הזיכרונות, אולי דברים מסוימים, זה מה שמעבד אולי את הדעת וכדומה, אבל הדעת נמצאת בנשמה. הבחירה החופשית, מאיפה זה בא, לא מהגוף, לא מהידיים והאצבעות, אלא גם כן מהנשמה, כוח הדיבור, כשתסתכלו איך הוא מתרגם ביפח באפיו נשמת חיים, או סליחה, ויהי אדם לנפש חיה, כשלאחר שהוא קיבל נשמה, כתוב ויהי אדם לנפש חיה. מה זה נפש חיה? לרוח ממללה. הוא התחיל לדבר. וזה לא טוקי שיכול לביים או יכול ככה, סתם נגיד, לצפצף. ממש דיבור, חיתוך של אותיות, זה רק יש לאדם וזה בא מכוח הנשמה. יש גם רגשות, נכון? זה לא אינסטינקטים, רגשות ו... עוד דברים שדיברנו עליהם, למשל האהבה ויראה. אהבה ויראה זה כבר דרגה רוחנית גבוהה מאוד של הבאה מסוימת או ביטוי מסוים. ויש גם כן את הדברים של הגוף. מה הגוף אוהב, מה הגוף רוצה, למה הגוף שואף, לאכול, לנוע, מין, בילויים, לישון, כל מיני הנאות ותאוות. וגם יש כאלה שרוצים את הכבוד, כל זה שייך לגוף, למרות שכבוד, קינה, תאווה וכבוד, זה כבר דבר קצת יותר טיפה רוחני. זה קשור לגוף, כי בגוף יש דבר שנקרא הנפש הבהמי, ולכן הוא אוהב דברים מסוימים שהם לא פיזיים, נכון? קינה, תאווה וכבוד, ומה כתוב בפרקי אבות דרך אגב על קינה, תאווה וכבוד? מוציאים את האדם מן העולם. התקף לב, הוא לא מקבל מה שהוא רוצה, הוא מקנה בשני ואין לו את זה. הוא מסכן. אז בגלל שיש לאדם, בגלל שיש לגוף הפיזי את הצרכים הללו, בקבלה האדם נקרא חסר. הוא תמיד חסר, תמיד רוצה. מי שיש לו מנה, רוצה? מתי? תמיד חסר. פעם שאלו את Howard Hughes או את Paul Getty, אולי לא, זה היה John Paul Getty. How much is enough? Just a little bit more. אז מה קורה? בגלל כל התובענות של הגוף, תובנות בלתי פוסקת של הדחפים שיש בגוף, של היצרים, אז מה שקורה זה שהגוף, למעשה הגוף, אני נזהר, אני אומר גוף ולא נשמע, הגוף דואג לעצמו. ובאנגלית יש, קוראים לזה self-centered. איך הייתם מתרגמים לעברית self-centered? selfish זה אנוכי, חושב על עצמו. self-centered זה שהוא דואג לעצמו, אבל אולי יש איזה עניין, אני עכשיו לא נזכר. עניין של התמקדות. מרכז העולם. התמקדות. כן, הוא דואג לעצמו, נכון? עכשיו, אז זה הגוף שהוא דואג לעצמו, אבל מאידך גיסא, כמו שאומרים, מצד שני, ישנה גם מערכת מוסרית שמתנהלת לפי ערכים יותר גבוהים, שלא חושבת רק על עצמה. מה שאנחנו קוראים הקרבה ומסירות, של מי זה? זה הקול של הנשמה המדברת. אם פתאום בן אדם חושב על הקרבה ועל מסירות, אז הוא כבר לא חושב על עצמו, זה כבר לא הגוף, זה הקול שהוא שומע של הנשמה. אז מה רואים פה? שיש פה כמה פונקציות. הפונקציות, ההבדל בפונקציות בין הנשמה לגוף זה שהגוף חושב לעצמו, דואג לעצמו, והנשמה מסוגלת לפחות לדאוג לזולת. עכשיו לפעמים ישנו מבחן. איך אדם יכול לדעת אם באמת הוא חושב באמת על עצמו או לא? שמעתם על המושג אהבה התלויה בדבר, אהבה שלא תלויה בדבר, כן? איזה אהבה התלויה בדבר? אהבת אמנון ותמר, זה אהבה פיזית, הוא אנס אותה, הוא לא באמת אהב אותה, זה היה פיזי, ובסוף אהבה שתלויה בדבר, בטל דבר, בטלה אהבה. הוא אהב אותה, התאהב בה, והיא עלתה בכמה קילו, והוא זרק אותה. זה קורה לפעמים, כן.
ומה זה אהבה? אהבה אמיתית, הבן אדם אוהב אותך עם כל זה שהוא יודע את כל החסרונות שלך, מכיר אותך ישר והפוך, בכל זאת, אם למרות הכל אוהב. אהבה שלא תלויה בדבר, באמת אהבה אמיתית. לפעמים אנחנו עושים דבר, עושים טובה למישהו, זה אהבה, אנחנו עושים לו טובה, אולי אנחנו מצפים ממנו משהו, לכן יש לנו פה אינטרס. אז יש פה לפעמים הבחנה דקה מאוד, לפעמים זה קשה מאוד להבחין, האם אני עכשיו עושה דבר באמת בלי אינטרסים, כי אני באמת רוצה לעזור לו, או שיש לי פה איזה אינטרס קטן, אם אני עושה לו, הוא יעשה לי. בעל שעוזר לאשתו, הוא באמת עוזר לה בגלל שהוא רוצה לעזור לו? אם זה בבית? כן, אני יודע שאתה בעל טוב מאוד, אני יודע. אתה תעשה לה, אפילו אם היא לא תבשל לך, אתה תעשה, תמשיך לעשות מה, נכון? מה, לא? אגב, גם אנחנו לא מבינים למה היא תאהבה. לא, יש כאלה, זה אומרים, it's a two-way street, נכון? אתה עושה לי, אני עושה לה. זה לא חייב. אבל בקטע הזה שאתה... כן, כן. בחגים, ותמיד מוזמנים כל מיני אנשים שאין להם איפה לעשות, ומה אצלנו בית. בערב חג, כשמגיע הכל, השולחן ערוך, ואני עומד ככה ומסתכלת, ואני רואה שכולם לבושים יפה ויושבים וזה, אז אני ממש מאושרת, אבל אני כל כך עייפה שאפילו קשה לי ככה לנשום. אז הבן הצעיר שלי אומר לי, אמא, את עשה את זה בשבילך, כי את רוצה לעשות, כאילו, לשמח את האנשים, או שאתה עושה את זה בשבילך? אז אמרת לו, איתי, כשאני עומד, אני רואה את כולם, כל כך המון חבר'ה שאין להם איפה לעשות, כן, בחורים צעירים וכל זה, אני רואה שאני יושבים מסורים סביב השולחן וחוגגים את החג, זה עושה לי טוב. אז אמרו, אוקיי, אז עושה את זה בשבילך. נכון. זה נכון? נכון, יכול להיות. אני עדיין, אני כמו קראתי במה שאמרת קודם. שמה? איזה נקודה? אני קיבלתי אותך, נכון? כן. שאהבה היא unconditional, יש סיבה לשני הרצים שהתאהבו. יש באיזשהו מקום. בוודאי שיש סיבה. אבל לא אינטרסים. זה לא אינטרס שלי. אני אוהב גם אם אני לא מקבל ממך משהו. ביהדות, מה זה אהבה? זה המקור של המילה אהבה, זה אהב, זה לתת, זה הנתינה. אני מוכן לתת בלי תמורה, בלי לקבל שום דבר בתמורה. שזה בא זה יותר טוב. נכון? זה אהבה. I'm concerned about you. אני דואג לך, אפילו אם אני לא מקבל שום דבר. אני רוצה להטיב לך. אם אתה קצת יותר מתבונן לעומק ואתה פסיכולוג, אז אתה תשאל אותי, טוב, זה עושה לי טוב לנשמה, אז אם כן אני כן מקבל משהו. לא, זה לא. לא, אני אומר משהו אחר. כפי שאתם יודעים, אוקיי, נטוס כבר 35 שנה. עד 120. תודה רבה. ואני טוען שאני ממשיך להתאהב באשתי עד היום, ואף פעם לא היה עניין שאוקיי, עכשיו אני אוהב אותך, אנחנו נשואים ולא עושים שום דבר. אוקיי, זה לא דבר שקורה ואתה שוכח, זה דבר שממשיך. אבל תדע לך, בורחת מהשמיים. בכדי שתהיה אהבה דרושים כמה תנאים. א', שיהיה באמת compatibility, שיש בין שני אנשים כימיה מסוימת, כבוד הדתי, זה דברים פשוטים. אבל חוץ מזה, ביידיש אומרים, אדם צריך להיות מנש. בכדי שאתה תמשיך לאהוב ותמשיך להתאהב, חייבת להיות בך מידה מסוימת של התבטלות. I don't come first. כי אם האדם לא מתבטל, אם הוא לא מוכן להיכנע, להתבטל כלפי הזולת, אז הוא תמיד יחשוב על עצמו, I'm first. אז איך, מדוע אתה מצליח? כי אתה מוכן לשתוק, אתה מוכן לשמוע. ככה אתה מכיר אותי? אני מוכן לשתוק. לשתך, ככה. זה לאישה, לאישה. מה לא עשיתי בזה? מה עשיתי לא בזה? לאישה, אתה מוכן לוותר. נכון, זה נכון? אתה מוכן? זה מה שקרה. זהו. לא, יש לו את הבשל, זה הזיווג שלו מהשמיים, זה הבשל. כן, אבל אדם יכול לקבל את הבשל, ולדעת השם בעוד כמה שבועות אנחנו נדבר על הנושא, איך אחד יכול להכיר אם הוא קיבל את בת זוגו. איך אדם יכול לדעת אם זאת בת זוגו אמיתית? ודרך אגב, עוד נושא חשוב, אבל אתה, יש לך, אם זה נכון ואני מאמין לך,
שאתה אומר שאתה מדייק, אתה לא סתם מגזים, כי אתה מזל דגים, יש להם המון רגש, אתה מבין? אז אני יודע שאתה לא מגזים. ישנם אנשים שמוכנים יותר לוותר, הם מגישים יותר, הם מבינים את הזולת, הם לא עקשנים. בנם שיש לו עקשנות, או שהוא מרודף אחר הכבוד, יהיה לו יותר קשה, גם בנישואים, גם בעבודה, בכל התחומים בחיים. זה הניסיון שלו. אני לא אומר שהוא יתגרש, זה הכל תלוי אם יש לו אישה חכמה שיודעת איך להתגבר על הבעיות של בעלה. אבל אם אין, אין, אם כל אחד הוא מחלם, אתם יודעים מה זה, איפה זה חלם? יש עיירה. אם הבעל והאישה הם מחלם מאיזה מקום כזה שאין להם הרבה שכל, נכון? וכל אחד רק דואג על עצמו, הם לא יודעים שלהצליח בחיים צריך קצת פה ושם לוותר, להבין את השני, נכון? אז הם לא יצליחו. אז גם יכול להיות שהוא קיבל את הבשרת, הזיווג הכי מתאים, והרס את הנישואים שלו. כתוב על זה שמי שמתגרש מאשת נעוריו, אשת נעוריו הכוונה זיווגו לכל הדברים, אפילו מזבח מוריד עליו דמעות. זה לא צריך להיות, זה היה יכול כן לעבוד, פשוט לא למדו איך להסתדר, נכון? אני היום עד כבר עבר, כבר ברוך השם יותר מ-20 שנה נסוע, אני ממשיך ללמוד. אתה אומר שאתה ממשיך להתאהב, אני ממשיך גם ללמוד. מה זה אישה? זה שפה שצריך ללמוד. אתה יודע, אני עדיין לא מבין למה יש צריכה כל כך הרבה זוגות נעליים. אולי זה אתה יכול להסביר לי? לא, זה... אבל אני לא מבין, אבל אני מקבל את זה. אני לא יכול להבין למה עד היום שאני שואל משהו קודם כל אני שומע לא, ואחר כך אתה אומר לי שעה, אתה אומר מאוד. כן, היה הרי מרצה ידוע בפלורידה, פרופסור שעובר למושב זקנים של יהודים, כן, ו הוא הלך להרצות על כל מיני דברים, תזונה, ושאל אתם, מי יודע איזה סוג מזון הכי, דבר הכי היום שנוצר למין האנושי? כן. אז גם הסקנה אחת עברה, עוגת חתונה. אז למעשה, כדי להבחין וכדי להחליט אם אני עושה דבר מפני אינטרסים או לא, ומה זה תלוי, תלוי בדעת ובבחירה החופשית של האדם, איך הוא חושב באמת, אז נבחן הדבר. על זה אנחנו אומרים בתפילה, אתה חונן לאדם דעת. כלומר שהקדוש ברוך הוא נותן לנו דעת. בשביל מה הוא נותן לנו דעת? כי הדעת עוזרת לנו לכוון אותנו, להשיג את הייעוד שלנו, כדי שנוכל להבחין בין יום ולילה, נכון? יש הבחנה שזה צריך דעת. ולמי יש לו דעת? נותן לשכבי בינה, זה שם כתוב בינה, נכון? גם להבחין בין יום ולילה, שעון מעורר, אוטומטי. מה? השכבי התרנגול, כן, כן. אז מה פה, מה אנחנו רואים? אומרים לנו חז"ל, כך כתוב בספרים, שאם השכל באמת מוביל ולא הרצונות של הגוף, השכל, הכוח הנשמה, אז הוא מוביל לייעוד. בתנאי שהשכל לא מותנע על ידי לוגיקה, כפי שאנחנו נראה בזאת השם בהמשך, שישנם כל מיני פילוסופיה. יש פילוסופיה אחת שנקראת לוגיקה, לוגיק, שהכל עושים לפי הלוגיק. הבעיה היא שפעמים אדם חושב שהלוגיק זה מה שצריך באמת להיות, וזה לא נכון, וזה לא מה שצריך באמת לעשות. לא תמיד עושים מה שלוגיקל, אבל יש פילוסופיה כזאת. אז אם השכל לא, אם באמת זה השכל טהור, כוח הנשמה שמביאה את רצונה על ידי השכל, וזה לא רק לוגיקה, אז השכל הזה יוביל אותו לייעוד שלו. מה קורה? אבל הבעיה היא שרוב, אולי אפשר לומר שברוב המקרים הרצונות של האדם מובילות, ומה קורה אז? הרצון, הגוף של האדם מגייס את השכל לתת נימוקים למה שהוא עושה. כלומר, השכל גם עובד, אבל הוא לא פועל, הוא נפעל. Rationalizing. השכל מנמק, השכל הוא עורך דין. אם השכל הוא זה שקובע, אז הוא מכוון ליד, זה יפה מאוד. אבל אם הרצונות של הגוף, אם הרצונות של האדם הם קובעים והם מבולים, הם גם יצליחו לגייס את השכל להביא כל מיני נימוקים מדוע זה צריך להיות ככה. לתרץ את ה... כן, זה יכול להיות, כן. אז לכן... אבל זה מחשבה לא לוגית כבר. מה? אתה אומר, עכשיו לוגית זה לא טוב.
לוגי לא תמיד טוב, כי השכל יכול להיות מאוד לוגי. רגע, הכל לוגי, אז מה כן? שכל טהור, פיור, מהנשמה. מה זה שכל טהור? שאתה שומע את הנשמה שלך, זה יותר עניין מוסרי. יש פה ערכים אחרים לגמרי. אבל המוסר הולך לפי הלוגיקה. לא, לא הולך לפי הלוגיקה. קשה להבין את זה בדוגמאות. כן. אנחנו נדבר על זה עוד מעט. אני אולי נביא כמה דוגמאות. עכשיו, אז הבחירה החופשית היא חשובה לנו פה, כי היא זאת שמחליטה. מה האדם עושה באמת, איך הוא קובע. שוב, יש פה רצונות של הגוף, יש פה עניין של הנשמה, אבל טיפה על בחירה חופשית, שלא נחשוב שבחירה חופשית זה אתה רוצה גלידה משוקולד או מוונילה, אתה רוצה עוגת חתונה, מישהו פה הזכיר, או יוגורט. כי פה אין בחירה אמיתית, פה זה העדפה, תלוי מה היצר אוהב יותר. יש כאלה שיש להם יצר לקרם, נכון? יש כאלה שאוהבים שתייה, סטייקים. אז זו לא בחירה אמיתית, למרות שבאמת אנחנו בוחרים, אבל זה יותר העדפה של הגוף, של איזה, תלוי ביצר שיש לאדם. יש אנשים שיש להם יצר לישון, יש אנשים שיש להם יצר לעשות המון כסף. מה אתה מעדיף עכשיו לעשות? ללכת לשיעור או לראות טלוויזיה? תלוי, תלוי מי מדבר אליך. הנשמה, זה טוב, זה טוב בשבילך, זה בריא. מה תעשה בטלוויזיה, מה תעשה, מה תראה. אז תלוי מי פה קובע, מי פה מדבר, ואם אנחנו שומעים את כל הנשמה. אבל ביצרים אנחנו נקרא לזה מעדפה. אני מעדיף זה, אתה מעדיף כך. בחירה חופשית זה כבר אנחנו מחליטים אם אנחנו עושים דבר שהוא מוסרי או לא מוסרי, וזה כבר החלטה הרבה יותר קשה, וזה שם נדבר את זה, נדבר יותר לעומק כשנגיע לנושא הזה. עכשיו, איך אדם באמת יחליט אם הדבר הוא מוסרי או לא מוסרי? מאיפה הוא ידע? בשביל זה הוא צריך ידיעות. טוב, הקדוש ברוך הוא נתן לו את הכלים, יש לו שכל ברוך השם, מחונן, יש לו IQ גבוה, אבל בלי ידיעות ברורות ודברים מוגדרים הוא לא יכול להחליט. הוא צריך שיהיה לו משהו כדי לשקול, זה דומה לזה, זה לא דומה לזה, איך זה, איך. אז בשביל זה צריך ידיעות. אם אין תורה, נכון? אין, נכון? נכון? אם אין ידיעות, אם אין, אז אין מוסר, אין כלום. אנחנו צריכים שיהיה לנו משהו בכדי לקבוע. עכשיו, אני כן אמרתי שבתת מודע הנשמה יודעת דברים מסוימים. דברים מסוימים יודעת, כמו שכתוב בגמרא, אם לא היינו מקבלים את התורה, היינו לומדים לא להיות עצלנים מהנמלה, היינו לומדים זוגיות מיונה, היינו לומדים צניעות מהחתול. אתם יודעים למה צניעות מהחתול? את הכלב, הזכר והנקבה אתם תראו כשהם ביחד, חתולים כמעט ואף פעם לא תראו. אבל תשמע אותם. זה כן. זה משהו אחר. אתה מתכוון לקוטרים. כן. אז היינו לומדים דברים מסוימים מהטבע, היינו דברים מסוימים היינו יודעים לבד, אבל החלטות קשות מאוד, שזה צריך ידיעות. הקדוש ברוך הוא נתן לנו דעת כדי להחליט. כל פעם, כל יום, כל הזמן ישנן החלטות קשות מאוד. אני אביא לכם פה שאלה. מה עושה בחור שרוצה עכשיו ללמוד בארץ, ללמוד בישיבה, ואבא ואמא אומרים לא, אנחנו רוצים שתישאר פה, אנחנו מאוד אוהבים אותך, מתגעגעים אליך, יהיה לנו קשה מאוד, והבן רוצה להצליח, ובאמת הוא יצליח, הוא בחור רציני. מה פה הבעיה? יש פה בעיה קצת הלכתית גם כן, הלכתית, כיבוד אב ואם. האם הוא חייב בכיבוד אב ואם פה, או לעשות מה שבאמת טוב לו? לא. הבנתם? אז צריך, זו כבר שאלה גם הלכתית, לא סתם שאלה של מוסר, מה לעשות, מה קודם. מה אתם אומרים? תשאל אותי. כן. עכשיו נשאל את אשתך. אל תשאל. זה נתקפה ראשון. כן. הבנתם? שאלה קשה. אבל אם זה באמת, אם זה באמת, בשביל זה לפעמים צריך רב, מישהו לא קרוב משפחה, מישהו מבחוץ, כן, שיחליט פה, שלא, זה קשה מאוד. מה אתה מחליט?
לא, אם זה באמת לטובת הילד, אז הוא מותר לו לנסוע לארץ. אם הערכים המוסריים, המוסריים, הם כל כך עקרונים, ויש להם את היכולת הנכונה של כיוון, מדוע לא נבראנו עם זה, אם הקדוש ברוך הוא נתן לנו את זה מקום להתנסות? אני לא מדבר להתנסות בתוצאה של החלטה מוסרית או לא מוסרית. נכון. לדעת את הידע המוסרי, אם כן או לא, מה... לכן אני אומר לך שדברים מסוימים זה בתת מודע של הנשמה. למשל, הגויים קיבלו 7 מצוות בני נוח, סך הכל 7. אם הם מקיימים את 7 המצוות, שממש דברים בסיסיים מאוד, לא לתנוב, לא לרצוח וכדומה, והם עושים את זה כשם ציווה, יש להם חלק לעולם הבא כמו לעם ישראל. 69.9 מתוך 600? 7 מתוך 613. כן, אין להם 613, רק לעם היהודי. וגם לנו אין היום את כל ה-613, כי אין לנו בית המקדש, וחלק מהם זה רק לכהנים, וחלק זה קורבנות. אין לנו כל כך. לא משנה, אפילו פחות, כן. נכון? כי ישנם דברים רק פעם בשנה, לא כל יום. לא, חלק כן, חלק לא. כן, נכון. עכשיו, אז כמו שישנם 7 מצוות, אז גם בתת מודע של הנשמה, הנשמה בעצמה יודעת שיש דברים שאסור לה לעשות, שזה לא פייר, שזה לא יפה, לגנוב, לקחת מהזולה, לא צריך שזה תורה. למה הם מצווים? כי ברגע שיש ציווי, יש אפשרות לקבל שכר על זה. אם אני עושה דבר לבד, בלי שיגידו לי מה לעשות, אין בזה ניסיונות, נכון? ואני לא מקבל שכר, הקדוש ברוך הוא רצה לתת לנו שכר. מגיע לך משהו פרס על זה שעשית... שהתגברת על היצר ואתה שומע אליי ואתה לא מורד בי, וזה מה שתקבל לעולם הבא, בין אם זה בעולם הנשמות לאחר הפטירה, בין אם זה לעולם הבא לאחר שהמשיח יבוא, שהוא ההמשך. אז לכן אנחנו בעזרת השם גם על זה נדבר, שמה הקדוש ברוך הוא מצווה, מה יוצא לנו מזה, מדוע לא הקדוש ברוך הוא לא כתב שיש שכר עבור המצוות בתורה. לא בדיוק כתוב, כתוב אם נתנהג בסדר אז הכל יהיה בסדר, אם חוקותיי תלכו וכדומה, אם לא תתנהגו בסדר אז אתם תקבלו הרבה מסרים מהאויב, מהכלכלה הגרועה, מחוסר גשם וכדומה. אבל איך שלא יהיה, אין ספק שהשכר מחכה לאלה שקיימו את המצוות, זה דבר מובן מאליו. ובלי זה האדם, גם אם הוא עושה מרצונו הטוב, זה לא אותו דבר, כי ברגע שהוא מצווה יש לו ניסיון. ניסיון, כתוב אצלנו במסורת, מי שמצווה ועושה הוא יותר גדול, יותר חשוב ממי שלא מצווה וגם עושה. אבל הוא לא מצווה והוא עושה, הוא מתנדב, הוא מתנדב להתפלל, מתנדב לתקוע שופר, מתנדב להניח תפילין. לא, אם הוא מתנדב, יום אחד בא לו, יום אחד לא בא לו. בן אדם שמצווה ועושה את זה, למרות שמרביצים לו, למרות שמפטרים אותו מעבודה, אתה לא בא לעבוד בשבת לפני אייזנהאואר? מי שלא, יהודים שהיו מחפשים עבודה והם לא באו לעבוד בשבתות, פיתרו אותם פינק סטריפ ביום שני. היה ניסיון קשה מאוד, הרבה יהודים להביא פרנסה הביתה בלי לעבוד. אז מה עשו חלק גדול מהספרדים, החלבים שהגיעו לניו יורק? פדלרס, עצמאים. לא רוצה אותי? טוב, אני עצמאי. הם הצליחו. מי שוויתר על השבת, אז היום הילדים והנכדים שלו כבר לא שומרים שבת. זה ניסיונות, ניסיונות, זה כל הזמן ניסיונות. מה תעשה עכשיו? גוזרים עליך, אל תעשה ברית מילה, אם לא אנחנו הורגים אותך. יש איזה ככה מה שאתה אומר, שחלק מהידע המוסרי שקיים בפנים, אז שהוא משולב בנושאים של אינסטינקטים. למשל, כן, יש גם אינסטינקטים. האינסטינקטים מכוונים על ידי מוסרים, אתה צריך להגן על מישהו. כן, אבל זה אינסטינקטים בשביל ההישרדות של הגוף יותר. זה לא מוסר גבוה. לא, זה לא רק הישרדות, זה פעם החלטה לעשות עם מישהו אחר, לקפוץ להציד מישהו. זה כבר לא אינסטינקט. אם זה כרוך, במיוחד, כן, זו החלטה, אתה חייך רק רגע, זה מסוכן, לקפוץ או לא לקפוץ. יש גם בזה הלכות. האם מותר לך להסתכל בשביל להציל את השני? סליחה, יש לי שאלה, כן. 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 זאת אומרת, כל הזכויות שלנו בעולם הזה, כאילו, כן. מקבל שכר בעולם הבא. אז אין פה שום שכר? כן. בעולם הזה. כן, כתוב אצלנו במסורת, ששכר מצווה בהי אלמה לקה. שכר עבור קיום המצווה אין בעולם הזה. אבל מי שמתפלל כל בוקר ישים לב שכתוב שמה, בין היתר אנחנו אומרים, שישנן מצוות מסוימות שהאדם אוכל פירותיהם.
בעולם הזה, והקרן קיימת על עולם הבא. הפירות, ישנם דברים שבי פרודקט, קוראים לזה באנגלית. זאת אומרת, יש להן השלכות טובות, חיוביות, גם בעולם הזה. למשל, כן, קבל את אבית המחה. למען יריחו, יש בזה סגולה לאריכות ימים. מה זה סגולה לאריכות ימים? 150 שנה? כמה אדם יכול כבר לחיות? אם לפי המזל, או שנגזר עליו, או לפי מזל, הוא היה צריך להיות 55, זה יכול להיות שזה ישמור עליו מפני הסכנות. אם הוא חייל ונמצא במבצע, במלחמה, זה מקום סכנה. גם אנשים שהיו אמורים לחיות עד 105 הולכים לעולמם, כי הם היו במקום סכנה. אבל הנה יש פה מצווה שקוראים לה או צדקה או כיבוד אביים, שמגינה עליהם. זה נכון. אז ישנן מצוות שמגינות, ואין ספק אם אדם עשה הכל בסדר, אז הוא יכול להיעזר גם בעולם הזה, אבל לא תמיד. בטח שמעת על השאלה המפורסמת, מדוע צדיק ורע לו, רשע וטוב לו. רק רגע, הוא מקיים את כל המצוות. אז אנחנו זאת שגם על זה נזכן השאלות. שנדבר, נגיע לזה, איך זה קורה ומדוע, מה ההסבר לזה, אז כמה שאנחנו יכולים להבין את זה. אז מה קורה פה? שהחשובה, הבחירה החופשית, ההחלטות הן חשובות מאוד, ולכן על ידי הבחירה הנכונה, אם הבן אדם באמת משתמש בכוח של הנשמה שלו בכיוון הנכון, הוא יכול להגיע לשיא של רוחניות, כפי שהגיעו צדיקים וחכמים, הגיעו לשיא של רוחניות. ואם האדם לא משתמש בבחירה החופשית שלו לעשות את הדברים הנכונים, הטובים, אז הוא יכול להגיע לשפל מוסרי שאין כדוגמתו. לא צריכים להסתכל הרבה אחורה, היטלר הגיע לשפל, נכון? גם על ידי בחירה חופשית. זה מה שהוא החליט, לפי מוסר שלו, לפי האמת שלו, לפי מה שהפילוסופיה שלו. אז לכן היו הרבה כאלה רודנים שחשבו על עצמם, על האינטרסים שלהם, על הפילוסופיה שלהם, ולא נתנו לנשמה להביע את עצמה, והגיעו לאן שהגיעו. אז מה רואים מכל זה? שלמעשה ישנם סך הכל שני טיפוסים. כשנדבר בעזרת השם על אסטרולוגיה, אני אוכיח לכם שלמעשה יש 144 טיפוסים. נכון? פחות או יותר. אבל אם אפשר להגיד, אפשר לקבוע שיש שניים. אחד חושב על עצמו, אנוכי, אחד שמוכן גם לחשוב על השני. אחד שרודף תענוגות, אחד שרודף את הכבוד, ואחד שמוכן באמת לעשות עבור השני, מוכן להקריב. שני טיפוסים. אנחנו רואים את זה ביום יום. יש כאלה שגם זה עושה, גם זה עושים וגם זה עושים. אבל תסתכלו, זה מה שיש בחברה. ועכשיו בואו אני אגלה לכם סוד. יש מילה באנגלית שקוראים לה default. אין את זה בכל השפות, אני אומר, משום מה עוד לא תרגמו את זה נכון. אתם כולכם יודעים מה זה default, נכון? מצב כזה התחלתי. אם הבן אדם באמת לא מכוון על ידי ערכים מסוימים, על ידי תורה, אם אין לו כיוון ברור, אז by default ההחלטות שלו ברובן הם מה שהיצר רוצה, מה שהיצר קבע. בוא נגיד שאנחנו עושים 100 החלטות בשבוע. אם אין תורה, אם אין פה ערכים שאני באמת דוגל בהם, אז הרוב זה מה שהיצר קבע. עכשיו, אם הבן אדם הזה הוא נשמה טובה, כמו שאנחנו אומרים בארץ, ממש נשמה טובה, רחמן, אינסטינקטים אמרת, רחמן בליבו, טוב לב, ולא אכפת לו מכסף, הוא יכול לאכול חומוס, וכמו שכתוב במשלי, טוב פת חרבה ושלווה בה, מבית מלא זבחי ריב, משהו כזה. פת חרבה, אבל אני רוצה שקט. מדנים. לא, מדנים זה משהו אחר. לא, בית. זה משהו אחר, זה גם פסוק אחר, כן, אבל פה דיברנו על פת חרבה ושלווה בה, מבית מלא זבחי ריב. מה זה עושה לי שיש לי סטייקים כל יום? אבל בעיות וצעקות וכללות, נכון? עדיף, פת חרבה, אין הרבה אוכל, זה מה שיש. אתם יודעים מה היו אוכלים פעם באירופה? חתיכת לחם יבשה שחורה עם קצת בצל. אם היה הרינג, זה כבר היה... נכון? כן, כן, נכון? זהו, אבל היו מאושרים, אם היה את זה, זה כבר היה טוב.
אז ישנם כאלה טיפוסים שבאמת מסתפקים במועט, הם לא למדו את זה. מי שלומד בפרקי אבות, איזה הוא עשיר השמח בהלכו, בסדר, אז הוא התרגל לזה, הוא מאמין בזה, הוא חי לפי זה, יפה, כל הכבוד לו. אבל יש כאלה שבאמת מטבעם, ואנחנו נדבר על זה באסטרולוגיה, ככה נולדו תכונות ממש יפות מאוד, עדין נפש, אדם טוב מטבעו, טבעו, אין פה נשמה בכלל, נשמה טובה. אז יש לו ניסיונות אחרים. אבל מה שאתה מתאר פה לבן אדם, שאין לו אמביציה, הוא לא רוצה להגיע לשום דבר, ולכן הוא לא מוכן להקריב לשום דבר, הוא לא רוצה, לא אכפת, לא אכפת לו כסף, לא אכפת לזה, לא אכפת לזה, לא אכפת לזה, אז ישכב בפינה מהיום שנולד ולא יעשה שום דבר. לא, אתה לא הבנת פה נכון מה שאני מנסה לומר, שישנם אנשים שמטבעם הם טובים ואין להם, בסדר, כלומר by default, כן, אם אני רוצה לך מה שאמרת עד עכשיו, by default, אנשים שהם לא כאלה, כן, אתה אומר שהם באופן אוטומטי הם לא בטבע. לא. בוא נסביר את זה עוד פעם אחת. אני אמרתי דבר פשוט, חלק גדול מההחלטות של האדם, אם אין לו ידיעות ואין לו ערכים, by default זה היצר קובע. אבל יש לנו פה מזל עם אחד כמוך, שברוך השם אתה עדין נפש, ואתה, גם עם התורה, גם עם הרב לא אמר לך איך להתנהג עם אשתך, אתה עושה את זה לבד. מי מחייב אותך? אבל אתה מדבר על... מי אומר לך לעשות את זה? אוקיי, אבל בוא נסביר לך, מדברים עלייך, מדבר עלייך. כן. אני כל החיים שלי, מעט שאני זוכר, תמיד הייתי אמביציה בוערת. אבל אל תכניס פה אמביציות. אוקיי, אבל רגע חלב, זה היתר. כן, אבל זה משהו אחר. אני תמיד רציתי שיהיה לי להשתות, אבל זה עבדתי. כן, בסדר, זה משהו אחר. עכשיו אני מדבר על הטוב לב. לפני שאתה אומר, זה היתר. אנחנו מדברים עכשיו על הטוב לב. אני דיברתי רק על טוב לב. אדם by default, אם הוא טוב לב, הוא רחמן, הוא עדין, הוא מבטר מטבעו, אז יכול להיות שהוא באמת יחליט נכון, לפי מה שצריך להיות, והוא יצליח בגלל זה עם אשתו, גם אם אין לו תורה. אני פעם דיברתי על זה, איך זה יכול להיות שהחזן אומרים לנו, אם אין תורה אין דרך ארץ, אם אין דרך ארץ אין תורה. אם אין דרך ארץ, אין תורה, אתם כולכם יודעים מה זה דרך ארץ, נכון? מידות טובות, יחס טוב. אם אין מידות טובות, אז מה שווה התורה? משהו למד זה לא, אם אין דרך ארץ לא יכולה להיות תורה. אבל אם אין תורה לא יכולה להיות דרך ארץ, למה לא? אני מכיר הרבה גויים שיש להם דרך ארץ ואין להם תורה. אז מה הסברנו אז? גם לגרמנים היה דרך ארץ ולא היה להם תורה. אבל אם הדרך ארץ לא מעוגן בתורה, אז אתה לא יכול להיות בטוח שמחר לא יתקע לך סכין בגב, כי אין דבר שעוגן את זה, אין מישהו שיגיד לו מה לעשות, הוא מטיבו כזה. אבל מחר אם הוא מחליט אחרת, אז אם אין תורה, אז הדרך ארץ הקיימת באדם היא לא בטוחה, זה לא דבר דבר בטוח. אבל יש אנשים שהם טובים, אז ייתכן מאוד שחלק מההחלטות שלהם זה יהיה לרוח של התורה. נכון? זה נכון, זה גם יכול להיות. אבל by default, מי שאין לו ערכים, מי שאין לו תורה, זה הולך לפי היצרים. בין אם זה יצר טוב, בין אם זה יצר רע. אני אפשר להסיק במה שאתה אומר, כן, שכל הנשמות בעולם יש להם מכנה משותף? כל הנשמות עם אותו דבר? לא, יש דרגות שונות בנשמות, כי יש לכל אחד תפקיד, ועל פי הקבלה ישנם נשמות שבאות משורשים ומענפים אחרים שבעץ. יש מושג בקבלה שקוראים לה עץ של כל הנשמות, כך כתוב, אנחנו לא מבינים את זה. יש נשמות מענף הזה, יש נשמות מענף הזה, לכן יש כאלה שהם רבנים, כאלה שהם חזנים, כאלה שהם סנדרים, יש כל אחד תפקיד אחר. אבל מבחינה פרינציפיונית, כן, כולם יש הדברים האלה, מה נפס יצא פה, אולי יוצאים בגור שבן אדם מתחיל להתבגר, מתחיל מה שנקרא לגלות את האופי שלו. לפני זה הוא מסביס את זה, גיל צעיר, יותר נתון לדברים. יש מכנה משותף, התפקיד הפרינציפיוני, הבסיס, שכולם הם חלק אלוקא ממעל, וכולם מוטבע בהם, מוטבע בנשמה, דיביניטי, אלוקיות, ש... אם נשמע לה, אם נשמע לה נשמה, אם ניתן לה,
אז היא תעשה את רצון הבורא. משל למה הדובר דומה? נזכר, אני אספר לכם משל, אני לא יודע אם זה סיפור אמיתי, אבל זה נחמד. היו פעם שני שכנים, ראובן ושמעון. וראובן פתאום יום אחד רואה שחסרה לו פרה. הוא הולך לבדוק אצל שמעון כי הוא שומע אותה. כן, והנה הוא תופס ששמעון פשוט גנב לו את הפרה. אומר לשמעון, תחזיר את הפרה, וזה לא שלך, זה שלי, אני קניתי אותה. לא, אני קניתי אותה, יש לי אותה מזמן. אז מה עושים? הולכים לבית הדין, הולכים לרב, הרב שומע את שני הצדדים, זה שלי, זה שלי, זה שלי, זה שלי. אומר הרב, פוסק, בוא נשאל את הפרה. מה, כבוד הרב יודע לדבר את השפה של הפרות? הוא אומר, כן, אל תדאג. ניגש לפרה, משחרר אותה מהחצר שלה, ונותן לה לטייל לבד. ומה אתם חושבים קורה בסוף? לאן היא חוזרת? לחצר של ראובן. אנחנו, הנשמה אצלנו כלואה לפעמים, בכלא הזה, שקוראים לה גוף. אבל אם נותנים לה ללכת לבד, אז היא תרצה מה שהאלוקים רוצה שהיא תרצה. זה פשוט, אבל לא נותנים לה להביע את עצמה. זה כל העניין של השבת. למעשה, אנשים לא מבינים את זה, אבל המסר של השבת, המהות השבת, זה תשתחרר מהגוף. אתה עובד כל יום, כל יום, כל יום, אתה עבד של הגוף. יום אחד בשבוע אל תהיה עבד של הגוף, אל תעשה מלאכות, מלאכות פיזיות, אל תחשוב על העבודה בכלל. תקדיש את הזמן למשפחה, תאכל, תהנה, תלך לישון, תלך לבית הכנסת, קצת רוחניות. זה יום קדוש, היום השביעי. ואתה תראה איזה הבדל, איזה הבדל. אתה תרגיש הרבה, אתה תרגיש כאילו אתה בן אדם, שונה לגמרי. הקדוש ברוך הוא אומר, מספיק קיללתי אתכם בזיעת אפיך תאכל לחם שישה ימים. אתם רוצים קללה נוספת ביום השביעי גם כן? כי יש כאלה שאומרים, למה? But it's my best day, my best day. הם מראים לי את המזומנים, כן, מביאים מזומנים, אתה רואה, הוכחתי לך שזה my best day. אמרתי לך, אתה יודע מה, אתה תראה שבעוד חודשיים אשתך יהיה שלוש root canals, לא אחד, שלוש root canals, טיפול שורש, והטרנסמישן ילך לך, יהיה לך פיצוץ בצנרת בבייסמנט, ואז כל השבתות הלך פייפן, אומרים ביידיש פייפן, הלך. אבל מי שלא לומד את הדברים האלה אז לא יודע, הנה הוא רואה נייצת, ראיתם, מזומנים, קש. כן, אבל השבת זה יופי. טוב, בהזדמנות אחרי נדבר על השבת. אבל הגענו לנקודה חשובה מאוד, שבכל אדם ישנם יצרים, דחפים, יש גם נשמה. אז מה יש לנו פה? יש פה למעשה מאבק, והמאבק הזה קוראים לו מלחמת היצר הטוב והיצר הרע. שמעתם עכשיו? יצר טוב ויצר רע פתאום, זה המאבק. היצר הטוב למעשה זה הכוח הזה שבא לו מכוח הנשמתו, והיצר רע שלמעשה זה הבהמיות שיש בכל אדם שרוצה וחושב על עצמו. ויש את המאבק הזה אצל כל אחד. יש כאלה שבאמת נאבקים, הם מאוד אוהבות נשים, לא את הנשים שלהם, זאת הבעיה. מאוד אוהב, מאוד אוהבים נשים, נכון? ויש כאלה שאלכוהול, יש כאלה שאוכל, יש כאלה שכסף, ויש כאלה שלא אכפת להם מכסף. באמת, לא אכפת, מה כסף? שטויות, כסף, נכון? יש כל מיני, כל אחד עם המאבק שלו, עם הניסיונו שלו, בעזרת השם, לקראת הסוף, ממש אנחנו נדבר איך אדם יכול לדעת בשביל מה הוא בא לעולם, מה הוא צריך לתקן. אבל המאבק הזה הוא המאבק שיש לכל אחד עד גיל 85. אני אספר לכם בדיחה קטנה, וזה לא בדיחה, זה באמת קרה. פעם שאלו איזה זקן אחד בירושלים, היה בן 85. נו, ברוך השם, לך כבר אין מאבקים, אין יצר. הוא אומר, מה פתאום? יש יצר, אבל אין כוח. כן. בואו ניקח לפי הטיפים שאנחנו לפי התורה לפני פחות מ-6,000 נברא עולם. אנחנו יודעים שאפילו ב-6,000 שנה כמות האוכלוסין של בני אדם גודלת מאות אלפי מונים. כן, נכון. כמובן אם ככה שהתחלנו עם מספר נשמות מצומצם, והיום יש נשמות יותר כמה ביליונים. מאיפה הנשמות האלה באות? יש את התשובה, פשעתי אותה. בסדר, אבל אתה יודע, אני לא. מה, צריך לדעת הכל? כן. יש לי צוצות. זה כבר מושג קבליסטי. בוא נגיד ככה, ממש בקצרה, כי זה כבר נושא אחר. כתוב שיש 600 אלף נשמות, אבל יש גם ניצוצות של נשמה.
הנשמה יכולה להתחלק להרבה ניצוצות, כמו שהדוגמה עם הנר, נר השם נשמת אדם, כך כתוב במשלי, שעם הנר אתה יכול להדליק הרבה נרות ולקחת משהו מהנר הראשון, לא לקחת לו כלום, הוא נשאר נר, נכון? יש לו כוח להדליק עוד הרבה נרות, אז הנשמה יכולה להתחלק להרבה ניצוצות, ולכל אחד יש את הנפש שלו, אבל נשמה, אם אנחנו מבינים מה זה נשמה, שזה משהו אינדיבידואלי, ספציפי, לבין יש אחת, אבל יש לה ניצוצות. ומה יהיה בתחיית המתים? נדבר על זה, שבשנה שאלה, אחת השאלות, אנחנו בעזרת השם נדבר על תחיית המתים, מה יהיה עם כל הגופות, עם כל הגלגולים של כולנו, מי יקום בסוף? הבן אדם מתחתן כמה פעמים, עם איזה אישה הוא קם? עם הראשונה או עם האחרונה? עם האחרונה. האם יש לו בחירה חופשית בזה? למה יהיה 72? למה כי לא יהיה? כן, אתה יכול, אתה לא תראה לך. כן. טוב. עכשיו, לפני שנמשיך חשוב מאוד להדגיש שהיהדות לא דוגלת בדיכוי הגוף כמו במזרח, יוגה בהימלאיה בנפל שמה, לא לאכול, לא לשתות, לא לישון, מדכאים את הגוף, הם מאמינים שזה מה שצריך לעשות. היהדות לא דוגלת בזה, הפוך, וגם לא כמובן דוגלת בכל המותרות וכל ההנאות והתענוגות, אלא משהו ביניים, משהו באמצע. הגוף זה כלי שאם אנחנו מקדשים אותו, אז הוא נהפך להיות מקודש. והרבה צדיקים, גם לאחר 200 שנה, מוצאים את הגופה, יפתחו את הקבר, שלמה. לא שלטה בה רימה ותולעה. יחידים, לא כולם, יש להם איזו זכות מיוחדת. איזה מצווה או משהו, לא שלטה בהם רימה ותולעה. מה זאת אומרת רימה ותולעה? רימה זה decomposition, קוראים לזה באנגלית, שזה מתפורר, התפוררות כזאת. כן, כמובן, הם תקברו אותם בארידונה ותייבש. מה? גם זה יכול להיות, כן, אבל זה לא תמיד ככה. בדרך כלל אם תמצא באותו מקום, אם זה באותו אזור תמצא גוף כן, גוף לא, אז אתה יודע שיש פה זכות. אם את כולם מוצאים אותו דבר, אתה צודק. כן, כן. אז הגוף גם יכולה להתקדש, הגוף גם יכול להתקדש אם היא משמשת נכון את הנשמה. ולכן אני אגלה לכם פה דבר שאני אמור לדבר עליו יותר מאוחר, בתחיית, למה יש תחיית המתים בכלל? כי לא רק הנשמה תקבל שכר עבור המצוות, הגוף גם עבד קשה. אתם בא, הוא בא מסנלנד, מגיע לו שכר, זה רחוק. אם היית בא ברגל מגיע לך יותר. תבין? כי יש מה שנקרא התרחה לפי השכר פסיעות. בשבת מי שהולך ברגל קילומטר, מי שיש לו בכנס ליד הבית, יש את זה, זה מתאמץ יותר. וזה, מי שיש לו אישה קשה מאוד, נכון? והוא בכל זאת עוזר לה, זה כל הכבוד לו. אז כתוב בפרקי אבות, בפום צערה אגרה. השכר זה לפי הצער, לפי כמה אדם היה חייב להתאמץ. אז הגוף גם מקבל בתחיית המתים את השכר, שלכן הוא קם בתחייה, בשביל צריך גופות. יש עולם של נשמות. לא, הגוף גם מקבל, הגוף גם ייהנה, בגלל שהוא גם טרח, הוא גם סבל. עכשיו, הגענו לדור שלנו. מה קורה היום? השקפת העולם של היום, במיוחד מאז של הנצרות, דרך המחשבה שלהם, זה שהאדם בטבעו הוא חלש, בן תמותה, יש לו חולשות, בטבעו הוא נולד ככה, כל מיני נטיות לא טובות. ולכן צריך לסלוח לו. אם הוא הומוסקשואל למשל, צריך להבין אותו. וזה לא נכון. כי כל מה שהפילוסופיה הזאת מנסה באמת לעשות, זה לפתור את האדם ממצפונו. ולשחרר אותו מהמחויבות לרסן את התאוות שלו. לא, הוא דפוק. הוא חלש. הוא לא בסדר. רע בלתי נמנע, אין מה לעשות. אין אפשרות להתגבר על זה. וזה באמת לא נכון. אבל זה מה שהרבה חושבים, הרבה מאמינים. ותדעו לכם שלפי דרך המחשבה הזאת התפתח התיאוריות והפילוסופיה של פרויד ואלה שהמשיכו את דרכו, כי יש כל מיני מצבורים בנפש של תכונות לא טובות, דברים לא טובים, של רפש נקרא לזה, שאין להם תקנה. מי שבאמת חושב ככה, אז לא מאמין שיש פה אפשרות לבן אדם לנצח במלחמה. יש פה מלחמה, אבל מי שלא חושב שהוא יש לו את הפוטנציאל לנצח במלחמה, אז הוא בכלל לא ישתדל, הוא בכלל לא יעשה מאמץ. אני ככה,
take me as is. Take me as is. זה לא נכון. היהדות אומרת, כן, נכון, אתה צריך לקבל את האדם, אבל זה לא פותר אותו מלנסות לעבוד על עצמו. אתה לא יכול לעבוד על עצמו. זה נכון, הגאון מבילנה אומר, דרך אגב, שהאדם לא יכול לשנות את טבעו. היה הפוך נמר את חבור בורותיו, היה הפוך קושי עורו. זה נכון, האדם לא יכול לשנות. הטבע, הוא נולד עם זה, אבל הוא יכול להתגבר על זה. איזו גיבור, כובש את יצרו. יכול להחליט שאני לא כועס. זה הכוח של הבחירה החופשית. זה מחליט, אני לא כועס, אני שותק. וזה קשה מאוד, קשה מאוד. מי שנעלב, אתם יודעים איזה ניסיון זה? יריבו אותו. מה עושים? שתוק, זה הכל מהשמיים. הוא מגיע לעונש באמת. מי שמבייש מגיע לו עונש. אבל אתה לא חייב להגיב. קשה מאוד. מה עושה אחד שאין לו כסף? אין לו, כנגמר לו כסף. והוא רואה ארנק עם, שוב אנחנו עוזר על ה... הוא רואה ארנק עם driver's license עם $500. נו? $900. לא, תעודת זהות ישראלית $500? $900. כן, מה עושה? אז הוא אומר, טוב, הייתי מחזיר את זה אם היה לי כסף, אבל עכשיו אין לי כסף, אני אז... הכתוב, אני למדתי פעם, אני אהיה אלך קודמין. נסה להבין, להסביר לעצמו כל מיני דברים. אבל יש לו פה אפשרות, הזדמנות, לקיים מצווה של השבת הרידה, אם זה יהודי, נכון? וגם אם זה לא יהודי, שאין לו את החיוב לתרוח, אבל היום זה קל מאוד, לא צריך לתרוח בכלל, אתה יכול לזרוק את זה בתוך ה... אתה יכול להביא את זה למשטרה, אתה יכול לשים את זה בתיבת דואר, אתה יכול להרים טלפון, אם יש טלפון, אז זה לא כזה, אתה היום לא חייב לתרוח, ויש פה גם אפשרות לעשות קידוש השם. קידוש השם מצווה גדולה מאוד. היה פעם סיפור עם אחד שהגיע שבת ויש לו $500 באמת, מה עושים? הוא בבית הכנסת, איפה להחביא את הכסף? אז הוא לקח חומש, הכניס את השטרות בין הדפים, אבל לא סתם בין הדפים, איפה שכתוב לא תגנוב. הוא יפתח, עושה שבת, רץ לחומש, חסר לו כסף, הכסף כבר לא מופיע, אבל לא תגנוב. מדבר, מצא את ה-250. 250 מצא איפה? בפסוק ואהבת לרעך כמוך. יש לך מצווה מיוחדת שעליך לתרוח, למצוא את הבן אדם ש... אבל זה של גוי, אתה יכול לתת את זה בכיס? לא, מה שאמרתי... אתה לא שמעת טוב, הסברתי את עצמי. כי יש... מה זה מצווה? מצווה זה לא רק מעשה טוב, מצווה זה גם משורש ציווי. אם יהודי, אני מצווה, אני חייב, אין לי ברירה, אני לא כתוב, ואסור לי להתעלם מזה, אבל אני לא יודע, לא. שמישהו אחר יתרח בזה. אני לא רוצה להשיב את העבודה. אתה לא יכול להתעלם, אתה חייב להרים, לחפש אפילו לעצמי שלטים. מי נאבד לו? כן, שעון. אתה לא כותב את הסימנים כמובן של השעון, נכון? עם גוי אתה לא חייב לתרוח, אין לך את הציווי, אתה לא מצווה, לך תמצא את הבן אדם הזה. אבל כמובן שזה מעשה טוב ונכון וקידוש השם, אם אתה מחזיר לו את זה, אבל אם היית חייב לתרוח לו? פתעת לי בעיה גדולה. לא חייב להוריד את מה שלקחת לי. לא, זה אחד מהדברים שהקיץ אותי מאוד. כן, לא, צריכים להבין. אתה הסברת את זה כראוי עכשיו. כן, עכשיו הסברת את זה, נותן, כן. יותר ברור. בסדר, אז עכשיו, אז מה קורה פה? אז כל אלה שחושבים שהבן אדם הוא נולד, והוא לא צריך לתקן, לא צריך להילחם, ככה הוא צריך להבין אותו, לסלוח לו, למעשה הם לא מבינים או לא מקבלים שהאדם הוא יצוק כפר של הקדוש ברוך הוא, וניתנה לו פה נשמה לנהל את הגוף שלו ולהחליט, והפוך, הוא סך הכל כמו מלאך, לא מלאך עם א' מלאכי, אלא מלאך בעונייה, כאילו ככה, בלי כיוון, בלי יד, נמצא בלב ים ולא יודע לאן שהוא הולך. וככה, ובאמת ככה חושבים האקזיסטנציאליזם. שמעתם, יש פילוסופיה אקזיסטנציאליזם, אני תמיד קשה לי לבטא אקזיסטנציאליזם, משהו כזה, כן.
כל אחד, מה שהם חושבים, כל אחד יוצא לעצמו את החיים שלו, איך שהוא מבין. עניין של הישרדות. והבעיה עם זו, עם הדעות הללו, זה שהאדם שאין לו כיוון, וכל מה שהוא צריך לעשות זה לשרוד, אז הוא נכנס לכל מיני לחצים, לכל מיני בעיות וקשיים. הוא מנוכר מעצמו, הוא לא יודע מי הוא בכלל, בשביל מה הוא חי. זה מכניס אותו לאיזה כזה מעגל שקשה מאוד לצאת מזה. הכל לשרוד, רק לשרוד. צריך קריירה, צריך בית, צריך זה. וזה מה שיש, זה כל החיים. בשביל מה האדם חי? תשאל את האדם, אנחנו בשביל מה אתה חי? Just to exist, to pay the bills. זה מה שאומרים פה במדינה הזאת. כן. כן. אין, לכל אלה שהולכים בדרך הזאת, אין שום, באמת שום משמעות לחיים. רגע, אבל רק רגע, מה קרה לנשמה שיש לכל אחד? אמרנו שיש לכל אחד נשמה. אז למה אנשים לא שומעים את הנשמה? כן, לכל אחד יש נשמה, והנשמה יושנת. היא רדומה. במיוחד בדור שלנו שיש כל כך הרבה לוקסוס, אז מה כתוב אצלנו? וישמן ישורון, וימעט. ברגע שהגוף שמן ונוח לו, אז הוא בועט, הוא מורד, הוא לא באמת לא נותן, לא שומע את הנשמה. אז כל הנשמה הזאת העדינה, לא שומעים אותה בכלל, אין לה צ'אנס להביע את עצמה. איפה כן רואים שפתאום הנשמה התעוררה? אלה שחוזרים לתשובה. מה זה בעל תשובה? בעל תשובה אומר, רק רגע, למה אני נלחם? למה כל כך קשה לי? למה זה קורה לי? למה זה ככה? למה זה צריך להיות ככה? הוא מתחיל לשאול שאלות, הוא מתחיל לחפש אחר אמת, ופתאום הוא מוצא, רק רגע, למה לא לימדו לי? למה לא אמרו לי את זה? למה לא ידעתי את זה? זה בעל תשובה, בעל תשובה הנה, חוזר למקור. תמיד היו בעלי תשובה, אל תחשבו שבעל תשובה זה שעשה את כל העבירות, והנה הוא נהיה צדיק. לא, מה זה בעל תשובה? הוא כעסן מטבעו, כועס, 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 על כולם, על כל העולם הוא כועס. יום כיפור אחד הוא באמת מתוודא, חטאתי, עבית פשעת, אני באמת לא בסדר, אסור לכעוס, עכשיו למדתי שכל הכועס כאילו עובד עבודה זרה, למדתי הרבה דברים חמורים על כעסן. עכשיו אני חוזר בתשובה על מידת הכעס. אז לחזור בתשובה זה לא רק על עבירות גדולות, זה במיוחד על מידות. ותדעו לכם שלחזור בתשובה על מידה אחת יותר קשה מאשר לקיים את השבת ולצום בכיפור וללמוד תורה. זאת אומרת, לרסן מידה אחת, להתגבר על מידה אחת, קשה לו. תיקחו קמצן, אתם יודעים כמה זה קשה לו לקמצן מסכן? קמצן? לבזבז? קמצן זה ממש מסכן. אתם יודעים פה מה ההבדל בין קמצן לכילאי? לא, זה כילאי. שרחב יודע. אני חושב על זה. כילאי, אני חושב כמצן. אוקיי, טוב. אז אולי האנגלית יותר מוכרת לכם. אולי האנגלית יותר מוכרת לכם. מה ההבדל בין סטינג'י ומייזר? מייזר שומר לעצמו מכיוון שהוא דברים שלו. לא, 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 חסכן לא, יש הרבה אנשים טובים חסכנים. כן, חסכן זה פרוגו. מייזר, אם זה נכון שקילאי זה מייזר, תלוי איך, יכול להיות שקילאי זה רק מילה דומה לקמצן, אבל למעשה קילאי או מייזר זה אדם שגם לא רוצה לעצמו. קמצן בדרך כלל זה לעצמו הוא כן קונה, אבל בשביל אחרים הוא לא מוציא כלום. קמצן, אבל לעצמו הוא מפרגן, קוראים לזה בארץ או ביידיש, זה פגינן. אבל קילאי גם לעצמו. בגינס בוק וורד אוף רקורדס אתם תמצאו שם תמונה של אישה זקנה באנגליה, מיליונרית, מסתובבת מסמרטוטים ברחוב, מוכרת סבון. זה מחלה, קילאי זה מחלה. גם לעצמו אתה לא מאפשר, תהיה לך חיים נורמליים, זה כבר מחלה. זה ממש, זה קמצן עוד אפשר להבין, הוא לא רוצה לתת השני. זה ממש מחלה, זה כבר לא נורמלי. אבל קמצן זה אדם קמצן, לא רוצה שהשני ייהנה, לא רוצה לקנות לו, לא רוצה לתת לו. אז כל אחד צריך לחזור בתשובה על מה שהוא צריך לעשות, מה שהוא צריך לתקן. עכשיו, כל מה שדיברנו עכשיו על פילוסופיות ועל דעות והשקפות עולם, אומרים ככה, אומרים שזה השפיע על דרווין גם כן. כי מה חידש פה דרווין? מה שהוא אמר כבר אמרו גם כן לפניו. דרווין חידש פה שאין הכוונה, הכל הפקרות. אז תעשה מה שנוח לך. יותר קל להם להאמין שהכל זה מקרה, ואין דין ואין דיין ואין אלוקים,
ולכן אין תורה. אתה אמרת שיש תורה, אז גם יש תורה משלי. זה מה שזה עשה. ולכן היום יש הרבה כאלה שהתרחקו מהדת, ופעם היו יותר דתיים, גם נגמר עכשיו על גויים, פעם היו יותר דתיים, כי הם אמינו באיזה כוח עליון, והיום יותר נוח לקבל את הדעה הזאת שאין שום הכוונה מלמעלה, ולכן האדם פטור מלרסן את התאוות שלו. וזה מה שהיטלר גם דגל. היטלר אמר, טבע קובע שהחזק מנצח את החלש, ולא צריך לרחם על החלשים. במילים אחרות זה מה שהוא כותב, לא צריך לרחם על, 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 על החלשים. רק זה חוצפה של יהודים שאמרו שצריך להתגבר על טבע. כך הוא אומר, זה חוצפה של היהודים, הם אלה שאמרו שצריך להתגבר על הטבע ולא לתת שהחזק ינצח את החלש. זה מה שהוא כותב, כי ככה הוא הבין שככה זה מה שצריך להיות, לא צריך להתגבר על הטבע. מה שקורה לנו למעשה בשני המחנות, לא נקרא לזה דרוויניזם, לא נקרא לזה פרויד, נקרא לזה אפיקורסות ונקרא לזה יהדות. האפיקורסות לא מעריכה את הפוטנציאל של האדם, של הרוחניות שלו, ומתעלמת בכלל מזה, ותורת ישראל מדברת על גדולת האדם, עד כמה הוא חשוב, עד כמה יש לו יכולת להגיע להישגים רוחניים. איזה הבדל עצום. הכפירה מזוהה עם התענוגות, עם התאוות, ואילו היהדות, תורת ישראל מזוהה עם עקרונות, עם ערכים, עם רצון הבורא. מה שהוא רוצה זה לא מה שאני רוצה. מה שתראו לעצמכם שבעל ואישה יש להם מחלוקת, יודעת מה? בוא נעשה מה שהאלוקים רוצה. את מסכימה? כן, איך נדע? נשאל את הרב. לא נעשה מה שאנחנו רוצים, כי אולי זה לא נכון, אולי זה לא בסדר, אולי זה לא מקובל, אולי מה שאת רוצה, אולי אנחנו טועים. בוא נעשה מה שאלוקים רוצה, מה שהוא קובע. זה היה יפה, אם ככה כולם היו מסכימים לזה. אבל זה מה שתורת ישראל אומרת, לא מה שאתה רוצה, מה שבורא עולם. אז הגענו לנקודה האחרונה. טוב, אז יש פה מאבק תמידי, איך אדם יכול לדעת מה שעליו לעשות, מה התפקיד שלו, כי בכל זאת הנשמה ירדה לעולם ויש לה תפקיד. אז תדעו לכם דבר ראשון, שלעתיד לבוא, מכיוון שלנשמה יש תפקיד, אז גם דנים אותה, לא רק את הגוף. משל למה הדבר דומה? היה פעם חיגר ועיוור בפרדס, שומרים של המלך. הם היו שומרים של המלך בפרדס, חיגר ועיוור. פתאום החיגר שיכול לראות, רואה תאנים. איך אני הולך ואני כותב קצת מהתאנים לאכול? הוא חיגר, הוא צולע, הוא לא יכול. הוא אומר לעיוור, באמת? אתה רואה? אני לא רואה. יש? בוא נעשה כך. החיגר אומר לעיוור, אני ארכב על הכתפיים שלך, כי הוא חיגר, ואתה תלך ואני אכוון אותך, וככה שנינו נהנה. למחרת הגיע המלך, מי לקח מהתאנים? אומר לו חיגר, אני לא מסוגל ללכת להתקרב לעץ. העיוור אומר, אני לא מסוגל לראות. אומר המלך, אבל נראה לי שאתם עשיתם פה שיתוף פעולה. המלך תפס מה שקרה פה. למעלה אומר הקדוש ברוך הוא, נכון, אתה לבד לא יכול לעשות כלום, אתה הגוף בעצמו לא יכול לבד. הקדוש ברוך הוא אומר, אני שם אתכם ביחד וביחד חטאתם. לכל אחד יש כוח פה, גם הגוף נמשך אבל גם הנשמה מחליטה נכון או לא נכון. אז לכן שניהם עתידים לתת לדין, אבל הנשמה כשהיא יורדת לעולם בכל זאת יש לה תפקיד מיוחד, מאוד מיוחד במינה, ספציפי אליה. ואיך היא יכולה לדעת מה היא? לכולנו יש משהו במשותף. מה זה? לקיים את ציווי השם. זה מה שכתוב בתורה, תהיה אדם טוב, תן צדקות, תרחם, גמילות חסדים, תתפלל אליו, תצום פעם אחת בשנה ביום כיפור לפחות. ישנם דברים שמשתף את כל עם ישראל, אבל מה התפקיד הספציפי של הנשמה הזאת? איך אדם יכול לדעת? אז כך כתוב בספרי הקבלה, שאם יהודי או יהודיה נמשך למצווה מסוימת, הוא מאוד אוהב את המצווה הזאת, סימן שזה מה שהוא בא לתקן, זה מה שהוא בא לעשות. ואם זה דבר שקשה לו מאוד לקיים בעבירות, קשה לו מאוד בעבירה, זה מה שהוא צריך לתקן בעבירה. אז רק רגע, יש לי פה שאלה. במצווה, מה שבא לי בקלות, מה שאני אוהב, זה מה שאני צריך לעשות, ובעבירות זה הפוך, מה שקשה לי, זה מה שאני צריך לעבוד על זה? איך זה מסתדר? כי במצוות אין יצרה. היצרה לא מעוניין שנעשה שום מצווה.
שלא נלמד שום לימוד תורה. אז אם כבר יש פה רצון או כמיהה לקיים איזה דבר או ללמוד איזה לימוד, זה סימן שהנשמה פה שואפת ורוצה. ישנם, אתם יודעים, מדרש, מקרא, הלכה, קבלה, אלוקות. ישנם חכמים שמתמחים בקבלה, יש כאלה בהלכה. הרב עובדיה יוסף, שמעתם? הוא גדול בהלכה, זה התחום שלו. הוא לא ראש ישיבה, למרות שהוא יכול לנהל ישיבה, אבל זה לא התחום שלו. הוא לא מקובל כמו הרב כדורי, זכר צדיק לברכה. הרב כדורי גם ידע הלכות, מה שהוא צריך לדעת, אבל הוא היה גדול בקבלה. כל נשמה קיבלה את התפקיד, מה היא צריכה, והיא נמשכת לבד לזה. שאלו אתכם שאלה, בהי סקול, אתה נמשכת יותר לפיזיקה וחשבון, או להיסטוריה ושפה? פיזיקה, באמריקה קוראים לזה, אתה יומניסט? או? ריאליסט. יש כאלה שאוהבים את הכל, ויש כאלה שלא אוהבים כלום. יש כאלה, לא אוהבים ללמוד. אבל בדרך כלל, האדם יש לו נטיות או כאלה או כאלה, אז גם בנשמה יש לה נטיות. אז אם יש לה נטייה מאוד חזקה לאיזה מצווה, שהיא תעשה את זה. ואם יש לה קושי בעבירות, עכשיו בעבירות יש קושי, למה? כי זה כבר יצר הרע. יצר לא רוצה שאדם יעשה מה שהוא צריך לעשות, ולכן הוא מקשה עליו את הדרך. במיוחד אם הוא חוזר בתשובה, עוד יותר מקשה עליו את הדרך. זה סימן שזה מה שהוא צריך לתגן. בנשמה, במצוות או בלימוד, אין יצר רע. אז לכן מה שקל לו, מה שבא לו, זה סימן טהור. סימן ברור שזה מה שהנשמה רוצה. עכשיו, אנחנו רק דיברנו בקצרה על נטיות עבור בקיום מצוות או בבעיות עם עבירות. תדעו לכם, אנחנו נגיע בזאת השם כשנדבר על גלגולי נשמות, שיש גם לפעמים תפקיד או יותר מוגדר או דבר מסוים שאדם בא לעולם הזה כדי להחזיר כסף שהוא גנב בגלגול שעבר. רק בשביל זה אדם בא לתקן משהו ספציפי, לא רק מצוות ועבירות. אדם עשה עוול, הוא צריך לתקן את זה. בזאת השם שנדבר על גלגולי נשמות, נדבר על זה יותר בהחבר. אני רק רוצה לסיים, איך מודדים את ההצלחה של הנשמה בעולם הזה? לא כמה כסף הבן אדם עשה, כמה real estate, הכל הוא משאיר. אני שמעתי שאחד בנה לעצמו ארמון שם באחד ההרים, 55,000 square feet, עם תיאטרון ופול, הוליווד הילס שם, שמה? 17, 18 בתי שימוש, לא יודע, אולי יש לו הרבה שלשול, אני לא יודע, פה... באמת אני לא מבין אותו. 85, 80 אלף. זה היה 80 אלף? אני שאלתי וזה פרסי אחד. פרסי יכול להיות. כן. שלושה בריכות שחייה. טניס קורט גם כן, נכון? הכל יש לה. אז שאלתי בשביל מה זה אומר, יש לו אולמות בחדרים שבהם הולכים מישראל, ראש ממשלה, הרמטכ"ל. אז זה הכבוד בשוויץ הזה שיש לו את כל זה ושירח אותם. אני שמעתי זה במציאות וזה נכון. כן, ככה זה, כן, יש כאלה, כן. הצלחה, הצלחה אמיתית, אם הבן אדם מצליח בעולם הזה, אתם יודעים איך אפשר לדעת אם האדם מצליח? אם הנשמה התגברה על הגוף, אם היא החליטה רוב הפעמים. למה אני אומר רוב? כי מותר לפעמים לטעות, מותר לפעמים, הבן אדם, לא יש לו יצר, הוא נכשל, בתנאי שרוב הפעמים, רוב הזמנים, התגברת על היצר, זה כבר בסדר. אז האדם, לא, אני אומר, למעלה כשהוא יגיע, נכון, מה כתוב? טוב שם, משמן טוב, ויום המוות, מיום היוולדו. כל התינוקים, כל התינוקות נחמדים. כולם, אנחנו מחייכים, ואיזה מותק. אבל יכול להיות שהוא יהיה מפלצת. באמת, הנה מותק. באמת, מותק. אבל יכול להיות שיצא מפלצת. טוב שם, שם טוב, ביום המוות, רק ביום המוות, ואפשר ללכת להספיד אותו, הבן אדם הזה היה בעל טוב. הגבר, נשמה טובה. נכון, כן. אז אם הנשמה התגברה על היצרים של האדם רוב הזמן, אז הוא כנראה יצליח בחיים. אבל בכדי להצליח ובכדי שהנשמה באמת תוכל לגבור על היצרים, צריך דעת, צריך תורה, צריך הנחיות, צריך כיוון. ואדם רק יכול לקבל את הכיוון הזה מלימוד התורה. בלי תורה, בלי מוסר, בלי ערכים ספציפיים, אז הוא מה? מה יעשה? בדיפולט הוא יעשה מה שהיצר, מה שנוח לו, מה שטוב לי, אל תפריע לי, אל תדנד לי, אני רוצה לנוח, עבדתי קשה במשך היום. ואם האישה היא חכמה,
היא זורקת את בעלן הבית, לך לשיעור תורה. את בית תלוי באישה, באמת, את בית תלוי באישה. והאיש לא יכול לזרוק את אשתו ככה, נכון? ותראה, אתה תזרוק את אשתך. אבל האישה היא מסוגלת, האישה יכולה, והבעל יסלח לה. למה? כי הוא יבוא לשיעור ואומר, את יודעת מה? זה היה כדאי. איך בן אדם, אם הבן אדם קיבל את הנשמה, שנושאת איתה את ערכי המוסר הבסיסי, כן. שצריכים לתפיע. בן אדם נניח שנולד באיזוליישן, במקום שלא צריך להיחשף לכל המשיכות, איך הוא יכול לזהות עבירה? התחלנו לדבר על זה שלכל אחד יש כל מיני ניסיונות. איך בן אדם יודע, בן אדם שיש לו את ה-self-conscious ומסתמך על העובדה שקיבלת נשמה שנושאת איתה את ערכות המוסר שאמורות לכוון אותך לעשות דברים טובים ותיקונים, אבל איך בן אדם יודע לזהות מה זה עבירה? כן. אז אמרתי קודם שדברים מסוימים אי אפשר לדעת אותם בלי תורה. אני אספר לכם סיפור בקצרה ואולי זה יענה על השאלה שלך. אבל תן לו את התשובה. מהסיפור הזה, מהסיפור הזה אני קצת אתן לך גם תשובה. אני למדתי דבר אחד. לפעמים, כפי שהזכרתי, ההבחנה היא דקה מאוד. האם אני עושה משהו ויש לי פה אינטרס, או שבאמת זה מצווה טהורה. לפעמים קשה מאוד. אז אחד הרבנים הגדולים לפני 200 שנה קראו לה חוזה מלובלין. דור שלישי לבעל שם טוב אמר, מי שבאמת רוצה לדעת אם מה שהוא עומד לעשות זה נכון או לא, שישאל את עצמו לפני שהוא עושה, לא מתוך פזיזות. למה? כי הפזיזות, אומרים בערבית, זה מהשטן, נכון? זה בעברית. לא, זה גם בעברית, כן. אל-עג'ל מן השטן, נכון? הפזיזות זה מהשטן, נכון? ככה אומרים בערבית, זה נכון, אז לא להיות פזיז. אז אם אדם לא עושה דברים לתוך פיזור, אז הוא יכול, רק רגע, מי נותן לי פה את ההצעה? יצר הטוב או יצר הטוב? אני ניסיתי את זה על עצמי. אספר לכם, אני מודה, אני, גם לי יש חולשות. פעם אחת עליתי למשרד נסיעות לשלם עבור כרטיס, וראיתי שם, בוא נקרא לו בלשון של הרחוב, שנורר. אתם יודעים מה זה שנורר? קפצן. אפשר להגיד שזה קפצן? אני מכיר אותו מהארץ, מירושלים. עכשיו, למעשה זה לא פייר לקרוא למישהו שנורר, כי היום אני כבר יודע שבדרך כלל כל הפושט יד נותנים לו, כנראה הוא צריך את הכסף. כנראה. יש כאלה שלא צריכים, אבל הרוב צריכים. אז למה לשפוט אותו לא נכון? רק שהוא מבקש נדבות מכל אחד שעובד בכותל. אני כבר רואה אותו 30 שנה בכותל. כבר זקן, והוא עדיין מבקש. אבל יכול להיות שהוא באמת מחזיר משפחות. אני היום יודע לדון לכל אחד לחף זכות, לא מבקר אותו, לא חושב עליו, אבל אז חכה, הנה זה, הנה. הוא בא וביקש ממני תרומה במשרד הנסיעות. הוא לא חיכה שיבוא אליי הביתה. אז מה אני עשיתי? תגובה ראשונה, כי אני כבר מכיר אותו, לא הייתי 100% יודע אם הוא באמת צריך את הכסף. אמרתי, אתה יודע מה, עכשיו אין לי זמן, תבוא אליי הביתה. אני אתן לך לכתוב לך צ'ק לבית. ירדתי למכונית, הורדתי את המעיל, אני מתכונן כבר לנסוע, ואני אומר, רק רגע, אני למדתי אתמול שלפני שעושים משהו, צריך לשאול, מי נתן לך את ההצעה הזאת? יצר הטוב ויצר רע. רק רגע, בוא רגע. מי נתן לי את ההצעה הזאת לדחות, להגיד לו לבוא אליו? היה לי את הפינקס צ'קים איתי. זה לא יכול להיות יצר הטוב שיתן לי עצה כזאת. מצווה הבאה לידך, אל תחמיצנה. אל תדחה מצוות. זה היצר רע שלך, שאמר לך סתם, תתפטר ממנו, תגיד לו שיבוא, מניינה. נכון? מה עשיתי? אמרתי, זה לא היה יצר טוב. סגרתי את המכונית, עליתי למעלה, אמרתי אותה, אדוני, לא אמרתי לו את האמת. אמרתי, תראה מה, אני לא יודע אם כשתבוא אני אראה אותך בבית. אז אני מעדיף לתת לך עכשיו משהו עכשיו. קדמתי לו צ'ק בעל המקום, וזהו. מה עשיתי? התגברתי. עליתי שוב בחזרה את כל הדרך, למשרד. רק בגלל שלמדתי לשפוט. רק בגלל שגילתי. לא, זה היה לא גיל, זה לפי בגלל שלמדתי. ואמרתי פה, בוא אני ננסה את זה, באמת, רק רגע, מה עשיתי פה? זה באמת, בגלל שבאמת, באמת חשבתי לדחות אותו, שיבוא אליי, שיהיה לי יותר קל, מה, אני אתן לו יותר? אני באמת ממהר? או שזה היה התגובה האינסטינקטית של היצר? אתה יודע שהוא לא רציני, הוא שנורר. אל תתפטר ממנו, תגיד, תן לו איזה תירוץ. אמרתי, כנראה שזה היה תירוץ. אז לכן התגברתי, הלך... ואם שנורר, אתה לא אמור לתת לו? מה זה? אם הוא שנורר, אתה לא אמור לתת לו? אני היום למדתי שרוב בני אדם בעולם הם לא שנוררים. מה זה שנורר? שנורר, תדע לך, שנורר קלאסי, זה אדם שיתכן שיכול לעבוד, יש לו שכל, והוא בריא, ולא עובד. הוא מעדיף לקבל תרומה. הוא ילך את המוצר. עכשיו,
אז כן, הוא בטח בשעה. אז אני מסביר לילדים שלי, וגם כן בקהילה שלי, תדעו לכם שיש הרבה כאלה, אבל גם הם, 99%, אם הם מבקשים, תדעו לכם, הם צריכים את הכסף. לא שהם, יש להם מיליונים, וסתם נוכלים ומשקרים לך. יש לך בעיה איתו שהוא לא עובד, זה כבר בעיה אחרת, נכון? שילך לעבוד. אבל יש כאלה שהם סתם, שהם באמת שמורים. שהם לא שהם זקוקים לכסף, אם עושה לא סתיתים מעט. לא, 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 אז סתיתים בדיוק. אם יש לך חשש שהוא באמת לא כל כך זקוק לכסף, תני לו מה, תני לו דולר, $5. לא את ה-26, לא את ה-36, לא את ה-50. נכון, זה נכון. אז איך כל... אני מעדיף שישימו אותי, שנתתי למישהו שלא מגיע לו, ממה שישימו אותי שלא נתת לך שבאמת היה מגיע לו. שישימו טוב, נתתי למישהו שלא היה מגיע לו. וגם לגבי הגויים? לגויים אין לנו את החיוב. את החיוב לתת להם, כמו שאנחנו חייבים לתת ליהודי, אבל מה מפני דרכי שלום? זה, מעשה, זה נחשב למעשה טוב ולמעשה חסד. לתת לנזקקים גויים גם כן, בטח, זה מעשה טוב. זה מעשה חסד. אין לנו את הציווי של צדקה, אבל זה יש לנו ציווי להיות אנשים טובים ולעשות חסד עם הבריאות של בורא עולם, זה גם בריאות. זה בריאות, הקדוש ברוך הוא ברא אותם, הוא מרחם על כל בריאותיו. אז אנחנו גם צריכים להיות חנון ורחום כמוהו, אבל אין לנו את הציווי להתאמץ יותר מדי, כמה שאפשר. אז לכן ניסיונות יש לנו לאורך כל החיים, ומי שלומד תורה ומי שקשור לתורה, אז הסיכויים טובים יותר, לא בטוח, טובים יותר שהוא יקבל את ההחלטות הנכונות בזאת השם. רבי, אתה הבאת כאן, כתבית מר רעי, תודה אחרי. חיכיתי עד הסוף, אבל אני יודע, אתה נפח להגיד. כן. אצלך דרווין זה עניין של עקב אכילס אצלך. הבאת מה שאמרת. כן. יש הדרוויניזם שאומר שהכל הולך, לא אכפת שום דבר, זה השקפת עולם כזו וככה וככה וככה, והיהדות אומרת אחרת. נכון. והנקודה האמת היא למעשה שונה לגמרי. כן. דרווין לא בא ואמר... לא שהוא בעצמו. לא, לא אכפת, אנשים שדוגרים. כן. הוא לא אמר, אני דוגר בשיטה כזאת. ודאי שלא. להפך. הוא אמר, אלוהים למעשה דוגל בשיטה כזו. הוא אומר, העולם נוהג בצורה כזו. נכון. Survival of the fittest. נכון. לא שאני דואג שאני אומר שזה בסדר. והיהדות, אנחנו, כאנשים מוסריים, כן. אנחנו אומרים למעשה, אנחנו הולכים בניגוד לרצונו של האלוהים. כן. אנחנו לא ניתן לחלש, לחזק להשתלט על החלש. כן. ברגע שאתה עושה את זה, אתה עושה את זה בניגוד למה שדרווין גילה, שככה בריאה מתנהגת. כן. אתה מבין? אז במקום לבוא ולומר, כן. דרווין אמר, צריך שהעולם יהיה כך וכך, והיהדות אומרת אחרת. לא אמרתי שצריך. דרווין, כן. דרווין גילה שהעולם מתנהג בצורה כזאת. נכון. ואני מסכים איתך שזה צורה גם לא מוסרית. לא מוסרית, כן. אבל ככה קדוש ברוך הוא מנהל את העולם שלו. והיהדות, כן. עם כל הכביכול אנחנו תלויים באלוהים ועושים את ציוויה וכו' וכו', כן. למעשה אנחנו נהגים בדיוק הפוך לצורה שהוא מנהל את העולם. אנחנו אומרים, אלוהים סדר את העולם שהחלש מתגבר על שהחזק מתגבר על החלש ולא אכפת לי שום דבר. כן, אבל... אנחנו כיהודים באים ואומרים לא. נכון, יש טבע, יש טבע, ודאי שיש טבע. אז זה קצת שונה בעניין. לא, לא, לא בדיוק שונה, לא, לא, זה לא בדיוק שונה. יש טבע, וזה נכון שאלוקים רצה שיהיה טבע כזה, שיש כל מיני מלחמות בין הכוחות הטובים והרעים, יש טוב ורע, יש תומה ויש טהרה, יש כל מיני כוחות, יש כישוף, יש כל מיני כוחות שליליים, לא טוב, אנחנו נדבר, גם על זה נדבר בזאת השם, מדוע הקדוש ברוך הוא ברא רע, הוא ברא את הרע, הוא ברא את הכוחות של התומה, של הכישוף, ואני מדרום אמריק ואני יודע מה זה כישוף, יש דברים כאלה, ויש עין הרע, מה זה עין הרע? שההוא יכול לתת עין הרע וזה מזיק לו? וכולה, לא, דרך אגב, עין הרע זה לא רק בשביל ספרדים, זה גם אשכנזים מאמינים בזה. פחות. לא, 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 היו אנשים שהיו יודעים צופה שפרכן, אומרים ביידיש. אולי שמעת את הביטוי הזה? צופה שפרכן זה לבטל את העין הרע, כי זה דבר שאנחנו... כן. זה קיים הרבה דבר כזה. כן, אנחנו... בטח, זה נורא והיום, זה בעיה גדולה מאוד, בעיה חמורה, במיוחד אצל הפרסים. אז מה אני רוצה לומר פה, שהקדוש ברוך הוא ברא את הדברים האלה, אבל הוא גם רוצה לפחות מהעם היהודי שיהיה אור לגויים, שייתן פה דוגמה איך להתגבר על כל הדברים האלה.
איך לתקן את העולם הזה במלכות שדי. זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה, שהמקום הזה יהיה מקום טוב. את הבריאה מבחוץ הוא גמר בשישה ימים, אבל את הבריאה מבפנים, את האדם עצמו, הוא לא גמר. כשהוא אומר נעשה אדם, למי הוא מדבר? אז אני חושב שהרבי הראשון מחב"ד אמר, שהוא אומר, הוא מדבר אלינו, בוא אני ואתה נעשה אדם, בוא נראה אם אנחנו מסוגלים לעשות אדם, כי זה הוא לא גמר, כי זה מה שמותר עלינו. הקדוש ברוך הוא היה יכול לבוא הכל יפה וגן עדן על העולם הזה, אין מה לעשות, אבל יש פה תכלית, יש פה בריאה מיוחדת במינה, שהקדוש ברוך הוא רוצה שהאדם שיש לו את הבחירה החופשית, שהוא יבנה את העולם איך שהוא רוצה, אבל לא בדיוק איך שהוא רוצה, עם תנאים מסוימים, עם כיוון שהוא יקבל, עם הוראות מלמעלה. הבעיה היא של העם היהודי ושל כל העולם, שאנחנו לא עשינו מה שהוא רוצה, ותמיד היה לנו מלחמות ובעיות, ותמיד, זה מה שיש. מה זה משיח? שהמשיח מתקן את העולם ומביא אותו ל-original blueprint, שמה שהיה העולם לפני חטא אדם הראשון. חטא אדם הראשון